אמר להם הממונה, צאו וראו אם הגיע זמן השחיטה, אם הגיע הרועה אומר, בקראי. מתיסיה בן שמואל אומר, האיר פני כל המזרח עד שבחברון, והוא אומר, הן, אין. ולמה הוצרכו לכך שפעם אחס על המאור הלבנה, ודימו שהאיר מזרח, ושחטו את התמיד. והוציאו לויס השרפה, הורידו חוין גודל לויס התפילה. זה הכלל, היה במקדש, כל המסיח את רגליו טעון תפילה, וכל המטיל מים טעון קידוש ידיים ורגליים. ימול, אין אדם נכנס לעזרה, לעבודה, אפילו טהור עד שיטבול. חמש תפילוס, בעשרה קידושין, טובל כהן גדול, מקדש בו ויום. בחולן בקודש על ביס הפרווה, חוץ מזו בלבד, ד' פרסוס הדין של בוץ, בינו לבין העם, פשט, ירד וטבל, עליו ונסתפג, הביאו לו בגדי זהב, ולבש וקידש ידיו ורגליו, הביאו לו אס התמיד, קרצו, מריק אחר, שחיטה על ידו. קיבל אס הדם וזרקו, נכנס להכתיר כתורס של שחר, ולהיטיב אס הנירוס, ולהקריב אס הראש ואס האיברים, ואס החביתין, ואס היין. ה. כתורס של שחר, היסק רבה בין דם לאיברים, של בין ארבעים בין איברים לנסוכים. אם היכוהן גדול זקן או איס תניס, מחה מן ומטילין לסוך הצונן, כדי שתפוג צינסן. ואב הביאוהו לו לבי ובקודש היה פרסו לו סדין של בוץ בינו לבין העם, כדי ידיו ורגליו ופשט. רבי מאיר אומר, פשט, כדי ידיו ורגליו, ירד וטבל, עליו נסתפג, הביאו לו בגדי לבן, לבש וקידש ידיו ורגליו. זין, בשחר היה לובש פילוסין של שנים עשר מנה, ובין ארבעים הנדיבין של שמונה מאוס זוז. דברי רבי מאיר, החכמים אומרים, בשחר היה לובש של שמונה עשר מנה, ובין ארבעים של שנים עשר מנה, הכל שלושים מנה. אלו משל ציבור, ואם רצה להוסיף, מוסיף משל, משלו. חס, בא לו אצל פארו, ופארו היה עומד בין העולם ולמזבח, ראשו לדרום, ופניו למיירב, והכהן עומד במזרח, ופניו למיירב. וסומך שתי ידיו עליו, ומסוודה, וכך היה אומר, ענה ה' אביסי פשעתיך תשאי לפניך, אני ובשיא, ענה השם, כפר נא לעוונוס ולפשעים ולחטאים, שאביסי ושפשעתי ושחטסי לפניך, אני ובשיא, ככסו בסורס משה עבדיך, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אסכם מכל חטא עשיכם, השם דתערו, והינו עניין אחריו, ברוך שם כבוד מלכוסו, לעולם ועד, טס, בעל ולמזרחה זרע. בצפון המזבח, הסגן מימינו, וראש ביסאב משמאלו, ושם שני שאירים, וקלפי היסע שם, ובא שני גורלוס, של אשגרוע היו, ועשן בן גמלה של זהב, והיו מזכירים אוסו לשבח, יוד, בן קטין עשה שנים עשר דד לכיור, שלא היו לו אלא שניים, ואף הוא עשה מוכני לכיור, שלא יהיו מים אבנפסלין בלינה. מון בעז המלך היה עושה כל ידוס הכלים של יום הכיפורים של זהב. היל נעימו אססה נברשת של זהב על פסחו של היכל, ואף היא אססה טבלה של זהב, שפרשה סותח סובה עליה. נקנוע נעשו ניסים לדלסוסיו, והיו מזכירים אותו לשבח, י"א ואילו לגנאי. של בייס גרמו לא רצו ללמד על מעשה לחם הפנים, של ביס אבטינס לא רצו ללמד על מעשה הקטורס, הוגרס בן לוי היה יודע פרק בשיר, ולא רצה ללמד, בן קמצר לא רצה ללמד על מעשה הקסב. על הראשונים נאמר, זכר צדיק לברכה. אלו נאמר, בשם רשעים ירכב.